אנחנו מתקרבים לימי הבחירות, אמנם זה גם שאלה הלכתית, כבוד הרב, ואיך אומרים, תמיד הרב היה אומר, ימין השם רוממה, ימין השם עושה חיל. הימין יכול לאבד קולות. אולי כבוד הרב יכול להגיד, אנחנו לא מדברים פוליטיקה כאן, אבל אולי בנושא האחדות בימין שלא ילכו קולות לאיבוד, הרב יש לו לומר איזה מסר בעניין הזה? בטח, תשמע, עכשיו הערבים התאחדו. הערבים התאחדו. מאויבי תחכמני. הם שונאים זה לזה, שוחטים אחד את השני. יש שם תומכי אסד ותומכי המורדים. יש שם תנועה אסלאמית ואוהדי הומואים. יש שם כאלה קצוות, אבל הם מבינים שבשביל להילחם בנו צריכים להתאחד. אנחנו לא נתאחד? בושה וחרפה. חייבים כל אוהבי השם להתאחד. כל מי שיכול להתאחד שיתאחד. אם אתה מדבר על ישי ועוצמה לישראל, בטח צריכים להתאחד. חייבים להתאחד. מה, להפסיד קולות והשם ירחם נמליך עלינו את דוקטור אחמד טיבי, את חנין זועבי נמליך על עצמנו? חייבים להתאחד. איך כבוד הרב אמר, מאויבי תחכמני, אם הייתה אחדות היום אצל הערבים, אז כל שכן צריך לדעת שלא לאבד קולות, ומי יודע מה יכול להיות עם ארץ ישראל, עם תורת ישראל. לכן פנייה חשובה של כבוד הרב. ברור, אנחנו קוראים לעם ישראל כאיש אחד ולב אחד.